אנחנו בענייני הפועל רמת גן, סיפור חלם קלאסי של מדינת ישראל, איזה יופי, משפצים משפצים, ואז אנחנו מגלים שזה לא שלנו בעצם. כן, סיפור על כסף גדול וקבוצה קטנה, על פוליטיקאים ממולחים ועל תושבים חסרי ישע. הפועל רמת גן מתאמנת במכתש, המכתש שלה כבר המון המון שנים. אתמול פסק בית משפט השלום שהשטח הזה שייך לכמה חברות נדלניות, אחת מהן בבעלות ארקדי גיידמק. בואו נראה ואחר כך גם נרחיב. רק לפני כמה חודשים שיפצו כאן את היציעים, התקינו תשתית ניקוז, שתלו דשא חדש והציבו כיסאות ביציעים והשקעה כוללת של 1,600,000 שקלים. כל זה כדי לגלות שהמגרש המיתולוגי של הפועל רמת גן, המכתש, הוא למעשה כבר לא הבית שלהם. מעבר לחומת האצטדיון קיים פה בית ספר קלעי, אני למדתי בבית ספר, שיעורי התעמלות עשינו על הדשא במגרש. מגיל 5 אבא שלי כבר לקח אותי עוד על היציע הצפוני שהיה פתוח, לראות את המשחקים של הפועל רמת גן, גדלתי על האגדות האלה. בעקבות החלטת בית משפט השלום מאתמול, הקבוצה שמפעילה גם בית ספר לכדורגל ה-500 מילדי רמת גן וגבעתיים, צריכה לפנות את המגרש לטובת חברות הנדלן, יורוקום נדלן ואוסיף, שמתכננות לבנות על השטח מגדלי מגורים. בזמנו החלו כל מיני קרישי נדלן למיניהם ויזמים פרטיים להבין שיש פה שטח שאולי ביום אחד עלול להיערס ולהיבנות. ועשו עסקה במרכאות ישרה וקשרה, והם רוצים לנשר אותנו מכאן. אי אפשר לקחת אגודה של 80 שנה ולזרוק אותה יום אחד לרחוב. אז מי אחראי לחלמאות הזו? הכתובת נמצאת על הקיר, גם אם אף אחד לא מוכן לנקוב בשמות. בשנת 2000 הייתה הנהלה קודמת להפועל רמת גן, וחברת הנכסים של ההסתדרות המלאנו הגיעה איתה לאיזו הבנה בבוררות שהבוררות הזאת חייבת להיחקר במשטרה. אם הם ייתנו יד לעסקה הזאת, זה פשע מוניציפלי ברור ובדוק. זה אולי קשר, אבל זה מסריח מעל ומעבר. אין לנו אלטרנטיבות, זאת אומרת, אנחנו לא עיר שיש לה את הלוקסוס להפקיע שטחים שרשומים בתוכנית בניית עיר לספורט, ולקחת אותם ולהפוך אותם לבנייה. ב-1927 שיחקו על הדשא הזה שחקני הפועל רמת גן בפעם הראשונה. עכשיו מבקשים בהנהלת הקבוצה להפוך את ההחלטה, בתקווה שהמכתש יישאר שלהם לפחות לעוד 80 שנה. טוב, האבסורד רק גדל, נכון? אותו בית משפט שלמעשה שאישר למכור, אותו בית משפט אישר להם לשפץ. אותו בית משפט שבדיוק שאישר לשפץ, לפני רק כמה חודשים השופטת של אותו בית משפט אמרה לחברות הנדלן שבאו לערער על הרצון של הקבוצה לשפץ, תסתלקו מיד ושאני גם כונסת אתכם בעלויות הדיון הזה, זאת אומרת אין בכלל על מה לדבר. אותו בית משפט, שופט אחר כמה חודשים אחרי, מחליט שהשטח הזה שייך לחברה הנדלנית. דרך אגב, העורך דין של הפועל רמת גן טוען בכלל שהעסקה הזאת היא לא תקפה, מאחר ודירקטוריון, חברת מינהל מקרקעי ישראל, קרן קיימת לישראל, וחברת ההסתדרות, החברה שגם היא, גם לה שייך השטח הזה, לא אישרו את זה, וזה עסקאות שדרושות את אישור הדירקטוריונים האלה, זאת אומרת שהעסקאות האלה בכלל לא תקפות. יש להם עוד מה לעשות אגב לפועל? כן, בוודאי. אז קודם כל מתכוונים לערער למחוזי. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אוהדי הקבוצה מתחילים עכשיו באיזשהו מאבק. היום גם כל התקשורת עוסקים בזה והתגייסו כדי לעזור לעניין הזה. הם בונים על זה שארקדי גיידמק, שהוא אחד מהבעלים של אוסיף אביב, אחת החברות שהולכות להקים את המגדלים שם על השטח הזה, הוא יבין לליבם, כאיש שהוא אוהד ספורט ואיש שהוא בעד תושבים ורווחה ודברים מהסוג הזה, הוא בסופו של דבר יציל אותם. האוהדים עצמם קוראים לאוהדי הפועל תל אביב, זוכרת, אוסישקין, תבואו ותעזרו לנו כדי למנוע את מקרה אוסישקין שלא יקרה שוב פה בהפועל רמת גן. רק נסכם ונאמר שחברת יורוקום נדלן שאותה חיפשנו כדי לקבל תגובה, התגובה הזאת עדיין לא הגיעה. הנהלת הקבוצה הקודמת, שהנהלה הנוכחית מאשימה אותה בעצם במכירת השטח עבור פרוטות, הם טוענים שלא היה הסכם ויתור, אחרי זה הם טוענו שכן היה הסכם ויתור, אבל הם קיבלו כסף עליו, אחרי זה הם טוענים שהכסף שהם קיבלו לא הגיע במלואו והם שילמו שכירות. בקיצור, ברדק אחד שלם, שבסופו של דבר מי שנפגע זה הקבוצה, האוהדים והתושבים, וכולנו תקווה שמשהו יצא מהערעור הזה ושהם יוכלו לשחק שם עוד 80 שנה. אמן ואמן. תודה רבה לך, שירסים. תודה, נועה.